אבל למה דווקא אני? בגלל שניצן גדול גדול, אמר לי קטן קטן, צ'או צ'או צ'או, מאמן אותך, אתה מנצחת אותה. באמת? עם ניצן אמונה, ניצן מביס, אמר לי שלה, ואם ניצן מנצחת, ניצן מקבלת מדליה גדול גדול וחגורה ירוק ירוק, אבל הוא מדבונים הולך אך ורק למאמן צ'או צ'או יא. קדימה, מתחילים באימונים חגורה. מה זה? בטן שלך נורא גדול. טוב, לא משנה, נעשה אימונים בכל זאת. קדימה, מוכנים לאימונים? לוקח! ידיים! רוקדות! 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 ועכשיו, סיבוב ריצה מסביב גבעה! קדימה! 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 תכך, קרב מחלה. מרי מתאמנת חזקה. מרי מתרכזת טובה. מרי מקבלת הגורה ירוקה. סוזוקי-סן, בקשר לציודים... ציוד האוקיי! סקי! היי! סקי! סם! סקי! נו, יותר מהר, שערות של צ'או ים כבר מלבינות. 401, 402, 571. 572. הופה, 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 יורו סעדרה. ניק ג'וניור.